שומעים שזה קלאסי. הפודקאסט שפותח בפניכם את הדלת לעולם המוזיקה הקלאסית. סיפורים אישיים, עובדות היסטוריות והרבה צלילים מעולם מופלא שמתאים לכולם. עם רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסינפונייטה הישראלית באר שבע, ואני מיכל צפיר, שיש לי את העונג לארח אותך. האמת היא שאנחנו מארחים אחד את השני קצת. נכון. תראה, אני חושבת שלטובת המאזינים והצופים, אני רוצה להסביר את המקום שלי כאן, כי אותי באופן אישי זה מאוד מאוד מרגש. אז זה מתחיל לפני איזה 4 שנים, אני חושבת, אני הייתי בנסיעת עבודה באלזס, וכשחזרתי, רצה הגורל, וכבר ישבו בכיסא שאני צריכה לשבת, זה היה המושב בטיסה, צמוד לחלון, ואמרתי, טוב, כנראה שזה מה שצריך לקרות, ובמהלך הטיסה, מתיישב לידי בחור מרשים, יש לומר, ואני ככה מציצה, לא בגלל שאני חטטנית, היו פזורים כל מיני ניירות וספרים בשפה שממש לא הייתה לי ברורה, ואז אני פונה אליך באנגלית, ושואלת אותך אם אפשר לדעת מה זה השפה הזאת, ואתה מיד מרגיע ואומר, אני דובר השפה העברית, את יכולה לדבר עברית, ואתה מסביר לי שזאת יוונית עתיקה. עכשיו, כבר, למי יש את ההזדמנות בכלל לשבת ליד מישהו שככה מעלה להנאתו ביוונית עתיקה? אז אתה יכול לשתף גם את המאזינים? מה היה הפשר היוונית העתיקה? האמת שזה מצחיק, כי אני זוכר משהו אחר. לא, אחר כך דיברנו על מלא דברים, לא, ואני זוכר שיש לנו מלא עולמות תוכן משותפים, וזה לא היה מוזיקה קלאסית, שזה תכף אני אסביר את המקום שלי כאן, כי אני רק כזה עושה ספוילר. מפה, מאותו רגע, כמובן, התחילה לחברות מאוד מאוד חזקה, וחיבור שלי על המוזיקה הקלאסית שלא היה לפני כן. אני לא גדלתי בבית שנחשף למוזיקה קלאסית, יותר לאום קולטום, זה יותר מוזיקה ששמעו אצלי כן. בבית, והיום בזכותך כן. וזה מה שאני, החלום שלי שיקרה לכל מי ששומע אותנו. זאת אומרת, אמן. אנשים שיש להם את החיבור למוזיקה קלאסית, אז כמובן מוזמנים. אבל אני אשמח שהמעגל הזה ילך ויגדל, שמה שקרה לי, שמין התאהבות כזאת וחשיפה לעולם שהיה זר לי לחלוטין, לאוזן, לתודעה, זה באמת התאהבות וזה מתנה. אז רגע, מה אתה זוכר מהמפגש שלנו? אני זוכר ככה, שאני התיישבתי בשורה של פנייך, ואז קלטתי, היה 5 בבוקר או 6 בבוקר, זו הייתה כן, טיסה מוקדמת. כן, הייתה איזה שעה מוקדמת, נכון. הבנתי ששני אנשים שלידי הולכים לשוחח כל הטיסה, וזה ממש לא בא לי טוב. הסתכלתי אחורה וראיתי שהכיסא פנוי, ועברתי לשם, ופתחתי את הלפטופ שלי, כי עבדתי בדיוק על האופרה שכתבתי באותה תקופה. שגם עליה אנחנו נדבר בהמשך. והכל היה, זאת הייתה פרטיטורה, כן. מלא תווים. נכון. ונדמה לי שאת ראית את התווים. גם את זה. ואז התחלת לשאול אותי על המוזיקה. נכון. ומזה התחילה השיחה, אבל יכול להיות שאחרי זה סגרתי את המחשב והגעתי ליוונית העתיקה. לא, אבל עכשיו אני מבינה שכל מה שקיווית זה שיהיה לך שקט, וישבת לידי שלא סתמתי את הפה לרגע. לא רק את, גם אני לא סתמתי את הפה. בסוף אנחנו שנינו דיברנו כל השיחה, ומאחורינו הייתה אישה אחת שבאיזשהו שלב שאלה, אפשר לדבר פחות? כן, פחות לא דיברנו. לא דיברנו, לא. אז נכון, ואז סיפרת באמת על היותך מנצח, ו... היום אני אשמח שבעצם תדבר על כל העולמות שלך, על העולמות שלך כמנצח, כמלחין, אבל כשאנחנו נפגשנו, אתה גרת בננסי, בצרפת, ובעצם נכון. הגעת לארץ לאיזשהו ביקור מולדת, וככה אנחנו בסופו של דבר זכינו בעצם לתפקיד שהיום אתה עושה כאן בבאר שבע, המנהל המוזיקלי, אבל אתה יכול לספר לנו קצת קודם על השנים האחרונות שלך לפני שהגעת לבאר שבע? כן, למעשה בתקופה הזאת, אני עוד גרתי בננסי, שבה הייתי לפני כן המנהל המוזיקלי של בית האופרה הלאומי של לורן, זה נקרא, האופרה נסונל דו לורן. הייתי שם משנת 2014, אבל בשלב הזה כבר לא נסעתי בתפקיד הזה, החלטתי לעזוב, והייתי עסוק בכתיבה של אופרה. ולמעשה באתי לארץ כי זה היה אחד מהסבבים האינסופיים של הבחירות. נכון. ואמרתי לעצמי, זה מאוד חשוב שאני אבוא להצביע, ובזכות זה, הכרנו, ואני מרגיש שזאת זכות אדירה. נכון, עכשיו, להיחשף למנצח, ועוד בהתמחות על אופרות. איך הגעת לזה? אז זהו, שהאמת היא, אופרה זה תחום ש...
אם אתה יודע לעשות אותו, תמיד לוקחים אותך, כי יש שם המון המון דברים לתאם בין הזמרים, למקלה, לתזמורת וכו'. אבל אני, כשהייתי בתחילת דרכי, כשהייתי בן 14, והחלטתי שאני רוצה להיות מנצח. רגע. בגיל 14 החלטת שאתה רוצה להיות מנצח. רוב האנשים עוד בשנות ה-20 שלהם, אין להם מושג מה הם רוצים להיות, ואתה ידעת בגיל 14? נכון, אבל זה לא קרה במקרה, או... לא קרה במקרה, אבל קרה בעקבות אירוע מאוד ספציפי. אני למדתי אז בתיכון אלון ברמת השרון שרק הקימו. שזה היה בעצם תיכון לאומנויות. תיכון לאומנויות, כן. הייתי במגמת מוזיקה. וזאת הייתה מגמת מוזיקה. נכון. והייתי בעצם במחזור הראשון שנכנס לבית הספר, והתקבלה תרומה של אוסף תקליטים בבית הספר של אדם שנפטר, ואני, בשלב הזה, להשכלה הכללית שלי, רציתי להכיר את הסימפוניות של בטהובן. והייתי עסוק בסימפוניה הראשונה של בטהובן, כמוזיקאי, לא כמנצח. פסנתרן. כן, פסנתרן, ובכלל זה עניין אותי, כמוזיקאי, mm-hmm. פשוט להכיר, כהשכלה. והכרתי מאוד טוב את הסימפוניה הראשונה שלו, זה העסיק אותי באותו זמן, ומצאתי באוסף הזה שנתנו, פתחתי למטה, זה היה במרתף, בארגז, ממש כמו מחפש את המטמון כזה, אוסף של, היה כתוב, בטהובן 9 הסימפוניות, והייתה תמונה כזאת של מנצח מאוד מבוגר בשחור לבן, היה כתוב ברונו ולטר, לא היה לי מושג מי זה, זה אחד המנצחים הכי גדולים בהיסטוריה, ולקחתי את זה הביתה. לקחתי את זה הביתה ושמתי, אז עוד היו תקליטים באמת LPs, והקשבתי לזה, וזאת הייתה סימפוניה שהכרתי והייתה לי הקלטה שלה, הקשבתי לדבר הזה, וזה היה כל כך שונה ממה שהכרתי. הביצוע היה גם מאוד מאוד שקוף וברור, וגם הרבה יותר רומנטי. זאת אומרת, בו זמנית זה היה גם יותר חם וגם יותר שקוף, ואז אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. כי מה בעצם הבנת? הבנת מה התפקיד של מנצח ביצירה, שאותה יצירה בעצם יכולה להישמע אחרת לגמרי, בניצוח אחר? אני לא חושב שהבנתי את זה, אבל קלטתי את זה באופן אינטואיטיבי, שאפשר לשרת בעצם את המוזיקה, שזה התפקיד שלנו, ברמה הזאת. כי כשמנצח, מנצח הוא כמו כהן גדול בטקס דתי. הוא בעצם זה שמחזיק על הבמה את הדת הלוויים והכהנים שלו, והטקס מתבצע אל מול הקהל. והוא מוביל אותו. אבל הוא מוביל אותו הוא מוביל אותו בענווה. זאת אומרת, הוא מוביל אותו כמשרת, בשירות של משהו הרבה הרבה יותר נשגב. זה בעצם התפקיד שלנו. וככל שמנצח יותר יודע לשים את עצמו במקום הזה, ולהיות בעצם סוג של ערוץ וצינור, ופחות אני, אלא אני באמת בא להביא לכם משהו שהוא מעבר, אני חושב שקודם כל כולם מרוויחים מזה, וגם הוא בעצמו מרוויח מזה. וזה בעצם אחד הקטעים שבחרת שנקשיב להם. זה בדיוק הקטע, זאת אומרת, מה שנשמע עכשיו, שזה ההתחלה של הפרק הראשון, מתוך הסימפוניה הראשונה של בטהובן, בביצוע ברונו ולטר, כלומר, בניצוח ברונו ולטר, זאת ההקלטה שבעקבותיה החלטתי להיות מנצח. ואנחנו גם נשמע אותה בסדרה של הסימפוניות הישראלית באר שבע? זה חלק מהעשה... בטהובן, למעשה, בעונה הקרובה וגם בעונה שאחריה, יהיה הציר המרכזי של אחת הסדרות, שהיא סדרה של 4 תוכניות שפורסה על פני שנתיים, 4 ו-4, ובכל תוכנית כזאת יש סימפוניה אחת של בטהובן, וסביבה יצירות של מלחינים אחרים. לבטהובן, כידוע, יש 9 סימפוניות, אז את התשיעית אנחנו שמים שנייה בצד, כי זאת יצירה מאוד מאוד שונה, אבל השמונה הראשונות... אני, זה משהו שחשוב לי, שמי שמקשיב לנו, למשל אתה אומר, ידוע שיש 9. למרות שהתכוננתי, ולמרות שאני מראיינת אותך, לי זה לא היה ידוע. ואני חושבת שאנשים לא צריכים להירתע מהדברים האלה, כי זה בדיוק העניין. אני חושבת שבמוזיקה קלאסית יש כזאת מתנה להיחשף. אני בכלל חושבת שאם אנשים מגיעים כמשפחה, או אפילו מין מפגשים דוריים כאלה שבאים ביחד, זה באמת מתנה והזדמנות לחיבור משפחתי. אז אם מישהו עכשיו הקשיב לנו ולא ידע, זה בסדר, גם אני לא ידעתי. אז נקשיב לקטע? בכיף. הפרק הראשון מתוך הסימפוניה הראשונה של בטהובן בניצוח ברונו ולטר. בבקשה.
זה מדהים אותי, אני שומעת את זה, ומתלווה לי בראש כל הזמן איזו ויזואליה כזאת, שהיא מיד תקופתית, מסרטים תקופתיים, ואני חושבת עליך שאתה מרכיב את התוכנית השנתית, איך אתה בונה אותה כדי להביא גם קהל חדש? הרי זה חלק מהעניין, נכון? אנחנו לא רוצים שמוזיקה קלאסית תהיה מזוהה עם אנשים מבוגרים, משהו שנתפס כמיושן, שכמובן אתה ואני לא חושבים ככה. נכון. אז מה מוביל אותך כשאתה בונה את התוכנית? זה שילוב של כמה דברים. קודם כל, הדבר הראשון זה שמוזיקה זה מוזיקה. אם המוזיקה היא טובה, היא טובה. זה לא משנה אם היא קלאסית או לא. אני מאוד אוהב המון המון סוגים של מוזיקה, ויש הרבה מוזיקה קלאסית שהיא לא טובה. זה ברור. דרך אגב, חלק גדול ממנה גם נשכח בגלל זה. וגם מוזיקה קלאסית מדהימה, כמו סימפוניה של בטהובן, יכולה להיות מבוצעת טוב או לא טוב, וזה מאוד מאוד חשוב. אז אני קודם כל חושב על זה, שאנחנו מביאים מוזיקה, ומי שאוהב מוזיקה יהנה. כמובן, במוזיקה קלאסית, יש, דרך אגב, זה נכון לגבי כל מוזיקה, בסופו של דבר, יש עניין של אוריינטציה, זאת אומרת, אתה צריך להתמצא בצורה אינטואיטיבית, לא בקטע אינטלקטואלית. אבל למה אנחנו נהנים משיר שאנחנו מכירים? כי אנחנו מכירים אותו, כי אנחנו יודעים למה לצפות, ואנחנו, אפילו אם זה ביצוע אחר, אנחנו מקשיבים, רגע, אז איך הזמר הזה עכשיו שר את השיר ששר הזמרת אחרת לפני 20 שנה, ובוודאי במקרה של מוזיקה קלאסית, צריך להכיר את הדברים, אבל זה לא אומר שאתה לא יכול להתאהב גם ממבט ראשון, זאת אומרת, אתה לא צריך לבוא עם ידע והשכלה כדי ליהנות מקונצרט, ודרך אגב, אנחנו רואים את זה בצורה מדהימה, בקורס שאנחנו נותנים באוניברסיטת בן גוריון, שבו יש הרצאה של שעה וחצי לסטודנטים, ואחרי הקונצרט של שעה, החבר'ה האלה שהם סטודנטים, זאת אומרת, רובם בשנות ה-20 לחייהם, אין להם שום רקע במוזיקה קלאסית. וואלה. ובאמת, קודם כל, בהרצאה הם יושבים מרותקים, ובקונצרט הם מגיבים, את יודעת מה, אני לא מתבייש להגיד, כמו שהייתי רוצה שהקהל של המוזיקה הקלאסית יחזור להגיב. כי כשאת אומרת תקופתי, אז אני רוצה להגיד, נגיד, הסימפוניה הזאת ששמענו, כשבטהובן ביצע אותה אז, היא הייתה מהפכנית, יש בה מלא דברים לא קונבנציונליים, ולא נוחים להאזנה לאנשים שרגילים לשמוע מה שהיה קודם. והחוויה של הקונצרט הייתה בעבר הרבה הרבה יותר אינטראקטיבית, סוערת, ולא כזאת מעונבת, ואני מרשה לעצמי להגיד גם סטרילית, כמו שהיא נהייתה היום. ואני מאוד מעודד גם את הקהל שלנו, גם את הסטודנטים שהם בעיניי קהל פוטנציאלי עתידי, לחזור למשל למחוא כפיים בין הפרקים של הסימפוניה, כי בטח יצא לך אולי להיות בקונצרט שאנשים מוחאים כפיים ומיד משתיקים אותם, כאילו זה דבר לא תרבותי. קודם כל אתה יודע שיצא להיות בקונצרט רק בזכותך, אני לא הייתי, אני לא הייתי בקונצרטים ואני לא ידעתי מה הקודים, אבל זה נכון שבאמת הבנתי שלא מוחאים באמצע ורק בסוף הפרקים. אז רגע, אז אתה בעצם אומר לי שחלק ממה שמכתיב לך, זה אתה כן רוצה קטעים שמכירים, כי אתה חושב שזה חלק ממה שמביא את האנשים לשמוע את מה שמוכר להם, אבל מצד שני אתה אומר, אני אשמח לשבור את המוסכמות. זאת אומרת, לא להקשיב למוזיקה קלאסית במין משהו כזה מאוד מאוד מאופק, אלא כמו שאתה מגיב בקונצרט רוק, מין איזה משהו אינטואיטיבי, אם בא לך למחוא כפיים, אז תרגישו חופשי למחוא כפיים. אני רוצה להגיד, יש פה שני דברים, אבל אני התחלתי לדבר, ובכוונה, וכמו שאת בעצם לוקחת את זה ומדגישה, מה שאותי מעניין זה החוויה. החוויה של הקונצרט צריכה לחזור להיות חוויה מסעירה, מרגשת, כיפית, חיה, וכמו שאמרתי קודם, לא במקרה נתתי את הדימוי, ואני באמת באמת מאמין בו, של הטקס הדתי, כי בסופו של דבר גם התיאטרון וגם הקונצרט שהוא המשך של התיאטרון בעצם, מגיעים מהטקס הדתי, מבחינה אנתרופולוגית. זה היה דבר אינטראקטיבי. אני בתור מנצח, ואני מסביר את זה גם לנגנים, צריך להזכיר לכולם, אנחנו מנגנים פרק מסימפוניה של בטהובן, שנגיד נמשך 7 דקות, 10 דקות, נגמר הפרק, אנחנו צריכים את המחיאות כפיים. המין דבר האווילי הזה, שאל תמחאו כפיים, אני באמת רוצה לדעת, אם מישהו מסוגל לחשוב בצורה רעננה על הנושא, ולשכנע אותי שבטהובן כותב, לא יודע מה, בסוף הפרק הראשון של החמישית שלו, טה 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 טם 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 טם, פעם, פעם.
ולא מזמין מחיית גבה. באמת. נכון. סליחה, נכון. חבר'ה. עכשיו, יש לנו עדויות על הדברים. אנחנו יודעים למשל שבאחת הסימפוניות, הסימפוניה השביעית שלו, הוא ביצע את הפרק הראשון, מחיאות כפיים. פרק שני, מחיאות כפיים כאלה, שהוא ביצע אותו עוד פעם. לא חיכה להדרן בסוף, אלא מיד. זה היה האדרן. אז את מבינה איזה אינטראקציה. או מלחין אחר, ברמס, שחי יותר מאוחר, בסוף המאה ה-19, כתב את הסימפוניה הרביעית שלו. כבר היה מלחין מאוד מפורסם, והוא חשש, אמרו לו, אנשים ששמעו את המוזיקה קודם, אמרו לו, זה לא כל כך קליט, לא בטוח שהקהל יאהב את זה, היה מאוד בלחץ. והוא ניצח בעצמו. ואחרי כל פרק, יש ארבעה פרקים בסימפוניה הזאת, היו מחיאות כפיים, ואז הוא שמח שמוחאים כפיים. היום לכי למקום רציני כביכול, תמחאי כפיים אחרי הפרקים של ברמס, שהוא בעצמו רצה את זה, והסתכלו עלייך בעין לא יפה. אני אומר, לפני שאני מדבר על איזה יצירות אני שם, אני קודם כל חושב איזה חוויה אני רוצה ליצור. אני רוצה שאנשים שבאים לקונצרט, יהיה להם כיף. עכשיו, כמובן, מבחינת התוכן, אחד הדברים שמאוד מאוד קלאודיה צובל, מנכלית התזמורת ואני עכשיו רוצים לעשות והחלטנו לעשות ואנחנו עושים בתוכנית השנתית הקרובה של העונה הקרובה, זה להחזיר את התזמורת קודם כל לנגן מוזיקה באמת קלאסית. כי שאת אומרים, מוזיקה קלאסית זה כבר לא מעניין, זה לא מוכר, בוא נשלב את זה. אני אומר רגע, בואו נזהר, אני לא נגד שילובים, אני לא נגד דברים אחרים, אני אישית מאוד אוהב מוזיקה מכל הסוגים, אבל התזמורת הזו והנגנים שבה, קודם כל קיימת כדי לנגן ולקדם מוזיקה קלאסית. ואני מאמין, והקורס של הסטודנטים מוכיח את זה בענק, כי את צריכה לראות אותם מגיבים בסוף הקונצרט, כן. כמו בהופעה של רוק. כן, יש מין איזושהי תחושה שיש איזשהו צורך כדי להזמין את הקהל, להקליל את זה, לפשט את זה, לחבר, ואתה אומר, לא, אני ההפך, אני רוצה להעלות את הסטנדרטים במידה מסוימת, אבל מצד שני, אתה מדבר גם על תעוזה מאוד גדולה, כי הקהל שמכיר ויש לו קודים מסוימים, אתה בא ואומר, בואו גם אתם תיפתחו. נכון, זה מאוד נכון. לחוויה שהיא אחרת, בדיוק, אינטראקטיבית. בדיוק. תראה, עצם זה שאתה אומר, תיאטרון ומוזיקה קלאסית מתחילים באותו מקום, והתיאטרון חי ונושם ובועט, ומאוד מאוד מתחדש. ואני שואלת אותך, תכף אנחנו נשמע את הקטע השני שבחרת, אבל לפני כן, בתיאטרון כל הזמן יש יוצרים חדשים, יש הצגות חדשות, מחזות חדשים, והמוזיקה הקלאסית היא איזושהי תחושה שהיא לא כל כך מתחדשת. זאת אומרת שעדיין מי שנמצא שם זה אותם מלחינים גדולים שזוכים לביצועים חדשים, אולי מנצחים חדשים, אבל אנחנו עדיין שומעים את אותם קטעים קלאסיים. אלה שני תחומים מאוד מאוד שונים. זאת אומרת, עם כל המשותף בהם, זה תחומים שונים. קונצרט של מוזיקה קלאסית, מטרתו לא עכשיו להפוך להיות משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, שאתה מעלה את המלט של שייקספיר, יש הרבה יותר רבדים, יש אלמנטים ויזואליים, זה משהו אחר לגמרי. המוזיקה היא דבר אבסטרקטי, וכשתמיד תשווי את זה למוזיקה קלה, ואת הולכת להופעה של יהודית רביץ, חווה אלברשטיין, שלמה ארצי, או מאיה בוסקילה, לא חשוב, את קודם כל רוצה לשמוע מה שאת מכירה. נכון. את מתבאסת. הרי תמיד התלונות הן עכשיו יש קונצרט חדש של ביונסה, אז חלק מהתלונות זה שהיא מביאה רק דברים חדשים, ולא את הקלאסיקות שכולם רוצים לשמוע. אני זוכר, דיאנה קרל, זמרת ופסנתרנית ג'אז מדהימה. הייתי בקופנהגן לפני איזה 10 שנים, וסוף סוף היא הייתה באותה עיר, הלכתי בשמחה והתבאסתי, לא היה שיר אחד, כי היא הייתה עסוקה בלקדם תקליט חדש. לא היה שיר אחד שאני מכיר. אז למה אני אומר את זה? כי כשאנחנו הולכים להופעה של מוזיקה, אנחנו רוצים לשמוע מה שאנחנו מכירים ואוהבים. זה נורא חשוב. עכשיו, צריך להבין שזה שילוב של שמרנות. זאת אומרת, אנחנו כאוהבי מוזיקה קלה, אנחנו מאוד שמרנים. נכון. אנחנו מקשיבים תמיד לאותו הביצוע שלא חשוב איזה זמר מפעם, מכירים את הביצוע בעל פה כבר. כן, הזמר משתעמם, כי הוא עושה את זה כל ערב, אז הוא רוצה לגוון, אבל אנחנו רוצים לשמוע את המוכר. ואם אותו זמר בהופעה, אפילו עושה לך עיבוד אחר, נכון. את כבר, זה לא בדיוק מה שרציתי. אז אלה יותר המונחים שצריך לחשוב בהם במוזיקה קלאסית, זה לא אומר שאין לנו מה לחדש, אבל את יודעת, החידוש הכי גדול הרבה פעמים בהיסטוריה, זה החזרה למקור. וזה מה שחסר לנו היום. המוזיקה הקלאסית הלכה, זאת אומרת, אני לא מדבר על המוזיקה עצמה רק, אלא הקונצרט כאירוע,
כל כך, כל כך הלך לכיוונים, אני אומר עוד פעם, סטרילים ולא מליבים ולא מרגשים. אתה בעצמך אפילו סיפרת לי שעבדת עם נגנים, שדייקת דברים והם אפילו הופתעו, מרוב שזה כבר עבר כל כך הרבה שינויים, שפתאום אתה מחזיר אותם אל המקור, נכון? שזה מה שהתכוון המלחין. בהחלט. אז גם אפילו לנגנים זה יכול לקרות. ספר לנו קצת על הקטע השני שאנחנו הולכים להקשיב. טוב, מה שנשמע עכשיו קשור פשוט להשפעה אדירה, ואפילו לא השפעה, אלא חלק עצום ממני, שזה עולם הפסנתר. אני תלמיד של פנינה זלצמן, שהייתה המלכה או הגברת הראשונה של הפסנתר בארץ, כמו שאומרים, והיא בגיל 9 התגלתה פה בישראל, על ידי אחד הפסנתרנים הכי גדולים בהיסטוריה, שקראו לו אלפרד קורטו, מדברים על שנות ה-30, הוא היה פה בתחילת 1930 ממש, הוא היה פה בארץ ישראל לנגן קונצרט, והתחמם בכיתה שבה היה לה שיעור פסנתר, והיא בתור צברית טובה, נכנסה ואמרה לו בעברית, תזוז, אני צריכה להתכונן לשיעור, והוא כמובן לא ידע עברית, אבל הוא שמע אותה, והייתה בת 9, והוא אמר למורה שלה שהגיעה, הוא דיבר איתה בצרפתית, שבשבילה קורטו היה אלוהים, הוא אמר, אני מזמין את הילדה הזאת ללמוד איתי בפריז. ואימא שלה מכרה את הגן שהיה לה, לקחה את פנינה ואת אחיה, עלתה על אונייה למרסי, ומשם הגיעו לבית של קורטו, והוא באמת לימד אותה 4 שנים, בדרך אגב, תמיכה של משפחת רוטשילד, שעזרה מבחינה כלכלית, וכל השאר היסטוריה. פנינה הייתה פסנתרנית מדהימה, והייתה לי זכות אדירה גם ללמוד איתה וגם להיות חבר מאוד קרוב שלה. יש לי, דרך אגב, בבית, קיבלתי במתנה אחרי שהיא נפטרה מהבת שלה, יאירה, את התמונה שקורטו נתן לה, וכתוב על זה תל אביב 1930. זה פשוט מטורף. מדהים. וכאן אנחנו נשמע את קורטו כמובן מנגן שופן, שהוא המלחין שקורטו ביצע פנינה, וגם בשבילי הוא מלחין הפסנתר הקרוב ביותר, מנגן אתיוד מתוך 3 אתיודים שנקראים אתיודים חדשים, שהוא כתב אחרי שהוא כתב את הסט הגדול של האתיודים שלו, שזה כאילו תרגילים. זהו, כי עד שלא הכרנו, אני לא ידעתי, לי היה את העונג לשמוע אותך, מנגן את התרגילים המסובכים האלה, שזה נשמע כל אחד מהם יצירה בפני עצמה. אבל מה שמדהים אצל שופן, זה שזה גם תרגילים, אבל זה גם יצירות מופת. הוא מצליח לעשות את שני הדברים, ואחרי שהוא כתב את הסט הענק שלו, של ה-24 אתיודים הגדולים, מאוחר יותר הוא כתב עוד 3, והוא קרא להם אתיודים חדשים. ואפשר לשמוע שזה פשוט כל כך פיוטי, שאתה אומר, איך אפשר גם לעשות משהו שהוא תרגיל, וגם יצירת מופת, אבל זה רק שופן יכול, ואין כמו קורטו לבצע את זה. אז בוא נקשיב. לי זה נשמע לגמרי יצירה, אני מבינה שזה תרגיל, אבל בדיוק כמו שהסברת. עכשיו, סיפרתי בתחילת הפודקאסט על ההיכרות בינינו,
ואחרי שהכרנו, כמה חודשים אחר כך, אתה הזמנת אותי לקונצרט בקולמר, ואז כבר יואב, צפיר, בן זוגי, הצטרף אליי, וזה היה חוויה מטורפת, במקום מדהים, וזה היה חלק מהאופרה שלך, נוטרדאם דה פארי. אז תספר לנו קצת על הכתיבה, על כל התהליך הזה. אני לא חושבת שאנשים בכלל מבינים מה נדרש כדי לכתוב אופרה בצרפתית, לא שפתיים שלך, את התפקידים של כל הנגנים, את הטקסט המושר, ותספר לנו. קודם כל אני אגיד שאופרה, בדיוק כמו המוזיקה הסימפונית, כלומר, הסימפונית, כלומר, התזמורתית, זה חלק בלתי נפרד ממני, ותמיד, האמת שלא תמיד אהבתי אופרה, כשהייתי בתחילת דרכי עם הסימפוניות של בטהובן, חשבתי שאופרה זה דבר פחות רציני, כמו שלפעמים מקובל, נגיד, בתרבות הגרמנית, לזלזל בזה. באמת? כי זה, כן, כי זה כאילו מגיע מהדרום, מאיטליה, ו... אבל האמת היא, אני זוכר בגיל 17 בערך, התוודעתי לאופרה הראשונה, האופרה הראשונה בעצם שהתוודעתי אליה זה קרמן של ביזה, ואחר כך לאופרות של ורדי ונהייתי מכור. גדלת כך... בבית שנחשפת תמיד למוזיקה לא, קלאסית? לא, האמת שממש לא. אתה גררת אחריך את הבית. כן, וזה ממש, אני חושב שכל אחד יכול, כמו בכל דבר, למצוא את עצמו באיזשהו רגע בחיים, שהוא פתאום מתאהב בדברים האלה, כי לא סתם קוראים לזה מוזיקה קלאסית. זה קלאסי כי לכל אחד יש נקודה שיכול להתחבר בה לזה, ועיקר הבעיה של המוזיקה הקלאסית היום זה הדימוי שלה. וזה דבר שאני מקווה שאנחנו נצליח לשנות. לגבי האופרה... אם יש מישהו שיכול לשנות זה אתה. אני מקווה. אז לגבי האופרה, מגיל יחסית צעיר, התחלתי כבר לעבוד עם זמרים, למדתי הרבה מאוד שפות כדי לשלוט בתחום הזה. כמה שפות? אני דובר היום 8. אבל השפות העיקריות שהיו לי חשובות זה צרפתית, איטלקית וגרמנית, mm-hmm. שאלה השפות שבהן רוב האופרות כתובות, ואחר כך הייתי מנהל של 2 בתי אופרה בחול, זאת אומרת גם בצ'ילה וגם בצרפת, כמו שאמרנו בהתחלה, וכל הניסיון העצום הזה של המציאות של עבודה כמנצח אופרה, שזה אומר ללמוד לא רק את התווים, אלא גם באמת את הדרמה, את העבודה, את הבימוי, הדרמטורגיה שיש בתוך היצירות האלה, ולי היה מזל עצום, כי אני למדתי את תחום האופרה, עם מנצח מדהים באיטליה, שהיה בעצמו, בצעירותו, אסיסטנט של אחד המנצחים הכי גדולים של אופרה בהיסטוריה, שקראו לו טוליו סרפין. ואז אני קיבלתי את זה ככה כמסורת ממש מיד ליד. אם הולכים 2 דורות אחורה, כבר מגיעים לוורדי. ממש. זאת אומרת, אני שמעתי סיפורים כמו במשפחה. אתה יודע, רני, אני שומעת אותך, ואני חושבת שחלק ממה שמדהים בסיפור שלך, זה שאתה בנית לעצמך בעצם את תהליך הלמידה. כל מה שאתה רצית להצטיין בו, הלכת לטוב ביותר. היום אנחנו רואים, יש מסלולים, תארים, אקדמיים, אבל אתה בנית לעצמך את המסלול. אין לנו זמן לספר, ואני מקווה שבפודקאסטים הבאים אנחנו נגיע. אתה מספר שלמדת אצל פנינה, אבל זה לא שדפקת בדלת והיא קיבלה אותך כתלמיד. לא, ממש לא. יש איזשהו משהו שהוא מאוד נחוש אצלך, אתה יודע לטוות לעצמך את הדרך, ואני גם שמחה, עבור, אני אגיד, לא רק באר שבע, אני מקווה שיגיעו לשמוע את הסימפונייטה הישראלית בבאר שבע מכל הארץ, אז זה ככה במאמר מוסגר אני מציינת, כי אני חושבת שחלק ממה שחשוב זה המקום שלך, המקום שלך בסימפונייטה, והעובדה שאתה מביא את הפרלוד לסימפונייטה לבצע אותה, אז קודם נוטרדאם דה פארי זה הסיפור של הגיבן מנוטרדאם. הגיבן מנוטרדאם של ויקטור הוגו, זה רומן שקראתי כשקיבלתי את הג'וב בצרפת, ואמרתי לעצמי, צריך קצת יותר השכלה ספציפית, לקרוא את הקלאסיקות שלהם, להכיר את ההיסטוריה, וקראתי את הרומן, ואמרתי, וואו, זה פשוט ליברטו של אופרה, זה קלאסי. כאילו, יותר טוב, אמרתי לעצמי, דברים מסוימים, הם כל כך אובר בספר, כל כך מלודרמטיים, שזה יותר מתאים לאופרה מאשר לספר. ואז כל הניסיון למעשה שלי כמנצח אופרה, שהיה כבר ניסיון של איזה, לא יודע, 25 שנה, אני חושב, בשלב ההוא, אמרתי, אוקיי, אני אנסה
לכתוב אופרה על זה, כי זה נראה לי נושא מדהים. כמה שנים זה לקח לך? זה לקח לי 6 שנים. וואו. וגם, כי כתבתי גם את הטקסט, ועברתי על זה, כמובן עם מומחים לויקטור הוגו, גרתי בצרפת, אז הכרתי את טובי המומחים, ומה שהיה מאוד מעניין, מבחינתי, זה הרצון, וזה קשור למה שדיברתי עליו קודם, לחזור למקור של הדברים, שהרבה פעמים דווקא המקור הוא הרבה יותר חי ומלא עניין ויותר אפילו פרוע, נקרא לזה, ממה שהגענו אליו. כיום, אמרתי עצמי, אני רוצה להראות שאפשר להמשיך לכתוב מוזיקה כמו האופרות הגדולות של פעם. וזה בעצם היה הרעיון של האופרה. ולגמרי הצלחת. אני, ככה שלחת לי כל מיני קטעים, גם תוך כדי. נכון. הנגינה שלך על הפסנתר, אבל עכשיו אנחנו נאזין לפרילוד, שהפרילוד זה בעצם משלב כל מיני קטעים מהאופרה. כן, הפרילוד הזה הוא בעצם, פרילוד זה קטע פתיחה. כן. זה בעצם מחרוזת של מנגינות נעימות מתוך האופרה, שבמקרה הספציפי של היצירה הזאת, אני כתבתי אותו לפני שכתבתי את האופרה, כי רציתי ליצור לעצמי סוג של חומרים לעבוד איתם ולבחון את עצמי, אז קודם כל כתבתי את הפרילוד ואחר כך את האופרה. וזה בעצם מתוך הקונצרט שאני נכחתי בו בקולמר. בדיוק, נכון. בוא נקשיב. אני יכולה לשמוע את הקטע הזה בלי סוף, זה בערך 20 דקות, נכון? לא, זה, הפרילוד הזה למעשה הוא 12 דקות, okay. אבל היות שכתבתי אותו, כמו שאני אומר, כמין חומרים כאלה שאני אראה אותם, כשסיימתי את האופרה, אמרתי, אוי, זה נורא ארוך, וקיצרתי אותו בחצי, כי כל הקטע האמצעי בעצם, היות שזה חומרים שמופיעים באופרה, מופיע כבר במערכה הראשונה, אז קיצרתי, התחלתי אותו דבר, סיימתי בערך אותו דבר, ומה שבאמצע עבר לתוך המערכה הראשונה, אז
כמו שהוא במתכונת הזאת, הוא נשאר כמו מין סוג של סוויטה שלא קשורה. כן, אבל שומעים כל הזמן, שומעים את הדרמה הזאת שאתה דיברת עליה. תראה, אנחנו תכף מסיימים את הפודקאסט הראשון שלנו, זה מתוך סדרת פודקאסטים, ואמרתי בתחילת דבריי שהמוזיקה הקלאסית היא לכולם. ואני בטוחה שיש מי ששומע את המשפט הזה ומרים ככה גבה. אז למי שעדיין לא מרגיש שהוא מסוגל להתחבר, מה היית מציע לו? איך היית מזמין אותו? אנחנו רוצים הרי בעצם לפתוח את דלתות הסימפונייטה של באר שבע לכמה שיותר אנשים ולנפץ כל מיני סטיגמות. אז מה היית אומר? אני אומר, קודם כל, תסתכלו על המבנה של העונה שלנו. יש הרבה סדרות, עשינו בכוונה סדרות קצרות, זאת אומרת שמורכבות מ-4 עד 6 תוכניות. תסתכלו מה הדבר שבא לכם, קודם כל, ממה בא לכם להתחיל? בא לכם, נגיד, מהסדרה הזאת שיש בכל אחת סימפוניה של בטהובן, נגיד, זה מסקרן אתכם, או סדרות, נגיד, שיש בהם זמרים, או אולי דברים שמשלבים, שזזים ממוזיקה קלאסית למוזיקה, מוזיקה ג'אז ולמוזיקה ישראלית. יש לנו כל מיני מגוון הצעות כאלה. אז קודם כל, נסו להכניס את הרגל בדלת. תבואו, תראו שזה כיף, תראו שהדינמיקה היא דינמיקה חיה, מעניינת, ולא קפואה ומאופקת כזו, ומשם תיקחו את זה הלאה. נכון, אני לוקחת באמת את המילה של חוויה. לבוא פתוחים ולאפשר באמת את החוויה הזאת, כי אין מה לעשות, זה באמת פורט על על נימים שמשהו מתעורר בך שמוזיקה אחרת לא עושה את זה. אז אני מתרגשת לקראת הבאות, וכמובן לכל מי שהקשיב, אם מצאתם ערך בפרק, נהניתם, תשתפו כמה שיותר אנשים, ורני, אנחנו ניפגש בפודקאסט הבא. היה לי כיף. איזה כיף, תודה.